שלום, אני אסנת סמריק, אמא של קסם, אייל ואריאל. אני הוצאתי ספר בשם הנדי, 10 אצבעות בשתי ידיים, ספר עשה זאת בעצמך. אני בעלת הוצאה לאור, בינלאומית, ואני רוצה לספר לכם על רגע אחד של דממת מוות. יש לי רגע אחד כזה, שהוא רגע שמחבר את הכל ביחד. כל התיאור של מי אני בעצם. אני ובן זוגי שיחיה נפרדנו באותו יום. הוא החליט שהוא לא בטוח, הוא לא ידע, כן, לא, שחור לבן, היינו בני 23, פחות. ואז הראיתי לו את הדלת ואמרתי לו תודה רבה, יכולת להיות אב ילדיי, אבל אל תתקשר ואל תבוא ואני אמשיך הלאה. ובאמת הוא יצא, והלב שלי נשבר לרסיסים, כמו הפאזל. והחלטתי לאחות את השברים האלה, ולעשות פאזל ענק. זה היה לי פאזל מורדילו כזה, הוא בלתי אפשרי, שעד היום יש לנו אותו בבית. והחלטתי שאני הולכת לעשות אותו ולהדביק אותו, והייתי צריכה פוליגל, פוליגל, כאילו ענק כזה. זה כמו קרטון ביצוע גדול. יצאתי מהחנות ועמדתי והסתכלתי על רחוב קינג ג'ורג'. אני עומדת על רחוב קינג ג'ורג' ותוהה האם להמשיך ישר לכיוון הבית שלי בשלום המלך, בזמנו, או שאני פונה לדיזנגוף ואז הולכת לגורדון, לסבתא שלי. התחלתי לצעוד כמה צעדים, פתאום שמעתי רעם מטורף וכל הרצפה רעדה. והכל קרה בשניות, אז אני מתארת את מה שאני הרגשתי. עפתי אחורה עם הפוליגל המאוד מיושר שלי. היה רעש משוגע, כאילו מישהו זרק, כמו בסרטים המצוירים, שיש מין משקולת ענק שנופלת, ואז יש אבק כזה, ואותו דבר, רק בלי האבק, והיה שקט, דממת מוות זה זה. פשוט שקט שאפילו ציפורים לא צייצו. זה כאילו הכאב שהרגשתי בלב, תורגם באותו רגע לאסון. זאת אומרת, אני הרגשתי הרבה, לאורך זמן, די אשמה. הרגשתי שסבא שלי שומר עליי מלמעלה, סבא שלי שנפטר, זה חייב להיות הוא, איזה מלאך שפשוט אמר לי, תעצרי רגע. עצרתי ליד הכספומט לחשוב מאיפה אני הולכת, בחיים זה לא קורה, היה לי ברור שהולכת דרך סבתא שלי. ואז זה קרה, כשאני עוד במין התלבטות. אם אני הייתי ממשיכה ולא עוצרת, אז אני לא הייתי יושבת פה, ולא היה לי שלושה ילדים. אני כל כך לא חשבתי על זה מאז, זאת אומרת... ואז הסתובבתי ברחובות, התחלתי להזהיר אנשים שלא התקרבו לאזור. החלטתי שאני שוב קצינת ת"ש גיבורה ומעולה. שאני פשוט הזהרתי את כולם, אמרתי להם, היה פיגוע, היה פיגוע. אני זוכרת שהגעתי לבית, לבית הסחור שגרתי בו עם השותפים שלי. ישבתי על הרצפה, אני זוכרת מה לבשתי, חולצת משבצות, גופיה מתחת, מכנסיים ארוכים, צמר כאלה כחולים. הייתי בהלם מוחלט. ואז... הבחור שנפרדתי ממנו אז התקשר, מסתבר שהוא היה באותו מקום, אבל הוא היה באזור, הוא הגיע מהר לשם, הוא חטף למישהו את הטלפון ופשוט התחיל לשדר את זה בגלי צהל. היום אני נשואה לאיש הזה, והוא אמר לי, הכל בסדר, עכשיו לא שמעתי אותו, והתחלתי לצרוח לו בטלפון, אני לא אייטם, אני לא אייטם, אתה לא תראיין אותי לשום מקום. זה, ואז הוא אמר לי, אני אוהב אותך, הכל בסדר, וכשהוא אומר שהכל בסדר, אז הכל בסדר. תמיד זה היה ככה בינינו. אז הכל בסדר. והיום אנחנו זוג, ויש לנו שלושה ילדים, שני כלבים, הוצאה לאור בינלאומית. הרגע הכי מרגש שאני זוכרת בתהליך ההוצאה לאור, זה... שפתאום החברה שלנו התרחבה מבית קטן בסדרות יהודית של שני חדרים למפעל ענק של המון עובדים,
קומה שלמה של משרדים. לא דמיינתי דבר כזה. מבחינתי אישית, ברגע הוצאה לאור, כשהוצאתי את הנדי, את הספר, כל שעות העבודה שעבדתי על הספר הזה, וכל השעות התשומת לב והחשיבה והנדודי שינה, פתאום החזקתי אותם ביד. אמרתי, מה זהו? וואו. הפרויקט הזה פתח אצלי המון דלתות שלי, מבחינתי. פתר לי המון דברים. הייתה לי נטייה לעלות לאוטובוס ולרדת כשקצת קשה. ופתאום אמרתי, אחרי שהחזקתי את הספר ביד, אמרתי, וואו, אני יכולה. אני מחויבת. אין לרדת מהאוטובוס לעלות. אין כבר אוסנת, בא לי לקום ולעשות את זה. זה כמו לשאול, בא לי לקום לטפל בילדים שלי? מה זה בא לך? ואז הצטרפתי לנתנאל וערכתי תוכנית שהייתה בהיכל התרבות, ושתתפתי בעריכות של, ובימי הצילום של צופית גרנד שצילמנו, וישר ללב תעונה שנייה ערכתי. פתאום יכולתי לעשות כל דבר. פתאום צריך מישהי שתבנה שני אתרים במחשב לחברה ותבנה שני חנויות, אין בעיה. מישהו מעצב את זה, אני לומדת איך עושים את זה. פתאום החיים שלך נראים אחרת, פתאום אין את הזמן הזה לשבת ולהרהר, כאילו, מה אני רוצה לעשות. פעם, בגיל 14, הייתי חטובה בצורה בלתי רגילה. הלכנו, כל הבית ספר, זה היה כיתה ח' משהו ט', הלכנו למגלשות בבת ים, בחוף הים בבת ים, והיה לי ביקיני צהוב אפור כזה, ממש מדליק, קטן, בקיצור. הייתה שם מגלשה שנקראת הוריקן. עכשיו, אני חולה על הדברים האלה, עליתי עליו הוריקן. היא התגעלת שזה זרם מטורף. ואני יוצאת מהבריכה והולכת, אמרה, כולם מסתכלים עליה, אמרתי, שווה. גיליתי במבט לאחור את החזייה של הבגד ים מסתובבת במערבולת. פשוט עשיתי ככה, רצתי למה היא קפצתי, ואני חושבת שמעולם לא ביקרתי בהוריקן עוד פעם. כן, הייתה חוויה מרנינה, מרעננת.